היי חברים, אתם מכירים את המצב שהכנתם סבון יפה, מריח טוב, מעוצב ומושלם מבחינתכם, אבל מה? הוא נגמר מהר בשימוש, ומספיק ממש לתקופה קצרה של שבוע של שימוש בסבון. נורא מאכזב, נורא מתסכל. אז הסרטון של היום אנחנו נדבר על איך לעשות סבון להיגמר לאט יותר, מכל מיני בחינות נתקוף את התופעה הזאת, ואם אתם מרוצים מסבונים של עצמכם, איך אפשר לשדרג את התכונה הזאת של זמן שימוש בסבון. שלום חברים, אני סווטה טרוסופ, מכינה סבונים מ-2018, בעלת מותג, מכינה סבונים בפרייבט לייבל, מעבירה סדנאות של סבונים בשטר חמה, קרה, למתחילים, למתקדמים, מוצקים ונוזליים. היום אני אחלוק אתכם את הניסיון וטיפים שלי. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שנדבר עליו, הכנתי מחברת. בגדול את כל הנושא הזה של שיפור של זמן שימוש בסבון, אפשר לחלק אותו לשלושה נושאים. נושא של מתכון, נושא של תוספות ונושא של שימוש בסבון. בסרטון זה אנחנו נתמקד בשתיים הראשונים. לגבי שימוש אני יוצא סרטון נפרד, אולי זה יהיה שורט, כי זה באמת לא משהו מדעי. היום אנחנו נתמקד באספקט המדעי של סבונאות, של כימיה של סבון. אוקיי, אז ראשון, זה המתכון של הסבון. כשאנחנו מדברים על המתכון של סבון, אנחנו מדברים על שמנים וחמות. שמנים וחמות בדרך כלל כשאומרים, אז שמנים וחמות וזהו, בזה זה נגמר. למעשה שמנים וחמות מורכבים משלושה רכיבים מאוד משמעותיים, שזה חומצות שומן. חומצות שומן אורגניות או טבעיות, יש שם סך הכל 8, 4 רבויות ו4 בלתי רבויות. בשביל להדגים את המבנה של מולקולה של שמן, אני אשתמש ביד שלי ובשלושה קליפסים. הקליפסים האלה זה חומצות שומן. ביד שלי, הגוף שלה זה גליצרול. אז איך בנויה מולקולת השמן? הגוף של גליצרול שאליו מחוברות 3 חומצות שומן. 1, 2, 3. לכל שמן יש את הפרופיל של חומצות שומן משלו. אם 2 מתוך 3 חומצות שומן יהיו חומצות שומן רבויות, זה חמאה או שמן מוצק, כמו שמן קוקוס, שמן דקל, חמת צ'יה, חמת קקאו, חמת מנגו וכן הלאה. אם 2 מתוך 3 חומצות שומן הן בלתי רבויות, זה שמן נוזלי, זית, אבוקדו, סובין אורז, שקדים, קיק וכאלה דברים. אז כשאנחנו בוחרים בשמנים, חשוב לנו לקחת בחשבון איך שהשמן הזה נראה בטמפרטורת החדר, אנחנו כבר יכולים לראות איזה חומצות שומן יש בו יותר, חומצות שומן רבויות או חומצות שומן בלתי רבויות. השאיפה שלנו שבסבון שיהיה כמה שיותר חומצות שומן רבויות. אז סבונים שיש בהם אחוז יפה מכובד של חומצות שומן רבויות, הם קצפים יותר, הם מוצקים יותר, הם נגמרים לאט יותר. בדרך כלל מחשבני סבון יודעים לחשב ולאסוף את סך הכל של חומצות שומן רבויות ולהביא לנו אותם ביחסים, באחוזים. היעד שלנו הוא 40-60, זאת אומרת לפחות 40 אחוז של חומצות שומן רבויות שיהיה לנו בתערובת של שמנים שאנחנו מכינים. כמה שהאחוז של חומצות שומן רבויות עולה במתכון, כך הסבון נכנס לתריס מהר יותר. אלו חומצות שומן שמסתבנות מהר יותר. לכן יש איזשהו גבול של יכולת להעלות את החומצות שומן שלנו רבויות במתכון, עד איזשהו שלב שאי אפשר לעבוד עם הסבון, הוא מתמסק מאוד מהר. דרך אגב, בשתה חמה אפשר לנטרל את האפקט הזה, ובכלל לא להתייחס אליו, הוא בכלל לא רלוונטי בשתה חמה. בשתה חמה אנחנו יכולים לעשות באופן תיאורטי 100% חומצות שומן רבויות, או 100% חמאה להשתמש בסבון בשתה חמה, תיאורטית, כן? שזה פחות טוב. עכשיו, יש לנו את החומצות שומן רבויות בכמות גדולה, בחמות ובשמנים מוצקים. מתוכם, למשל, שמן קוקוס, חומצות שומן שלו הן לא רק ממצקות את הסבון, הן גם אחראיות על ניקוי. לכן האחוזים המומלצים של שמן קוקוס במתכונים הם בין 15 עד 25%. אם אנחנו עוברים את האחוז הזה, אז יכול להיות שסבון יהיה
נפלא, מקציף וכאלה דברים, אבל הוא יהיה מנקה יותר מדי, וזה יכול לגרום לתחושת יובש לא נעימה בידיים, וזה משהו שגם צריך לקחת בחשבון. אז בגדול שוב, במתכון אנחנו רוצים שמעל 50% של שמנים יהיו שמנים קשים, רצוי שמעל 60, וכמובן אחרי שאנחנו בונים את המתכון אנחנו יכולים לוודא את זה במחשבון סבון, כי עושה לנו סכימה של כל חומצות השומן. דבר נוסף שאנחנו נדבר עליו בנושא של מתכון זה מים. מים מתווך בין סודה קאוסטית לשמנים, לחומצות השומן. לכן מים אנחנו לא צריכים יותר מדי במתכון, כי זה גם מעריך לנו את ההתייבשות של סבון, את ההפשרה שלו, וגם עושה את הסבון מפורר יותר. יש כזה מושג שנקרא צפיפות בסבונים, ובכלל בכל החומרים מוצקים שאפשר לבדוק את הצפיפות של החומר, אז עשו מחקרים ומצאו שסבונים שהם הוכנו עם אחוז גבוה יותר של המים, נגיד 35% של המים מסך כל שמנים, 33-38%, אחוזים גבוהים, הסבונים אחרי ההבשלה הם פחות מוצקים מבחינת הדחיסות של המולקולות, מאלה שהוכנו עם מספר קטן יותר של המים, עם אחוזים יותר קטנים של המים. כלומר, אנחנו צריכים לרדת בכמות המים במתכון, שהמינימום ביחסים זה 1:1 לסודה קאוסטית. הסבונות הקלאסית מדברת על יחס 1:2, לכל גרם של סודה קאוסטית 2 גרם של מים. אם אתם יכולים לעבוד עם אחוזי מים נמוכים יותר, ככה אתם תקבלו סבון מוצק יותר. כי אל תשכחו שבזמן השימוש בסבון אנחנו משתמשים במים, כן, אנחנו מתקלחים במים, וזה מה שמוסיף לנו עוד מים לסבון, וככה הוא נמס מהר יותר. דבר נוסף מבחינת המתכונים, זה סופרפאט. שמעתם על הסופרפאט? מה זה סופרפאט בכלל? זה שומן חופשי שנשאר בתוך הסבון כשמן. כשאנחנו עושים הנחה בסודה קאוסטית, או יותר נכון כשמחשבון הסבון עושה הנחה בסודה קאוסטית, על מנת להשאיר שמנים שלא הופכים לסבונים בתוך תערובת של סבון. כלומר, נשאר לנו שמן שהוא שמן בסבון. עם כל הרצון שלנו לעשות סבון שהוא מזין יותר ולעלות בסופרפאט, צריך לקחת בחשבון שאלו יהיו מולקולות של שמן ולא של סבון. וככה סבון עם אחוזים יותר גבוהים של סופרפאט יגמר מהר יותר מסבון שהסופרפאט שלו נמוך יותר. אם אתם רוצים לעשות סבון שהוא עדין יותר, מזין יותר, אז תורידו את האחוז של שמן קוקוס במתכון ותעלו את האחוז של חימות ושמנים קשים כמו שמן דקל, חימת צ'יה, חימת קקאו, מנגו, על חשבון שמן קוקוס, בשביל לאזן את הפרופורציות, את היחסים של חומצות שומן רוויות ובלתי רוויות. אז משחק בסופרפאט הוא מאוד קריטי פה לזמן אורח חיים של הסבון, כי כמה שסופרפאט גבוה יותר במתכון, ככה הסבון נגמר יותר מהר. לכן בין 4 ל-6, 7 גג אחוז של סופרפאט במתכון הוא האידיאלי. אם אנחנו מתחילים לעלות בסופרפאט, אז אנחנו למעשה גורמים לסבון לגמר יותר, כי יש שם פחות סבון ויש יותר שמן. אז זה עוד נושא מאוד חשוב, שאנשים לא שמים לב עליו, אבל הוא קריטי לסבונים שלא נגמרים מהר. דבר נוסף, מבחינת המתכון, זה אם הסבון עובר שלב ג'ל או לא. זה לא בדיוק מתכון, זה יותר, או שכן גם, בדרך כלל סבונים שאנחנו מוזגים אותם לתבניות אישיות, הסבונים בתבניות אישיות של צורות וכאלה דברים, הם לא מצליחים להתחמם, הם מתקררים מהר, והספוניפיקציה זה תהליך אקזוטרמי, הוא מלווה בפליטה של חום, סבון מחמם את עצמו ובכך הוא מצמיד את המולקולות של השמן ושל הסבונים שנוצרים יותר אחד לשני. אז סבונים שעוברים שלב ג'ל, שאנחנו שמים אותם בסביבה מבוקרת של חום, במיוחד בחורף כשקר והסבון מתקרר, החלק החיצוני של סבון מתקרר מהר ורק החלק הפנימי נשאר חם, אז סבונים שעוברים שלב ג'ל בדרך כלל הם מוצקים יותר ובדרך כלל הם צפופים יותר מבחינת צפיפות החומר ונגמרים לאט יותר. לכן אם אתם מוזגים סבונים
תבניות אישיות, תדאגו לזה שהסביבה של הסבון אחרי מזיגה, התבניות האלה יהיו בסביבה עם חום מבוקר, סביב 50-60 מעלות של צלסיוס, מספיק לכמה שעות, וזה ממצק את הסבון, שזה גם מזרז את החילוץ ומקל על החילוץ, כי הסבון מוצק יותר, אתם יכולים לחלוץ אותו מהר יותר מתבניות האישיות. אז בואו נעבור לנושא מספר 2, שזה התוספות. כשאנחנו מדברים על תוספות, אז יש תוספות שהן ממצקות את הסבונים. בדרך כלל זה שלושת קטגוריות, מי שמכיר אותי יודע, אני אוהבת לחלק הכל לאיזה סכמות, אז הנה 3 עכשיו. אז ראשונה זה קמחים, קמחים כמו קורנפלור, שיבולת אלקלואידית, כל מיני חומרים שהטקסטורה שלהם היא מאוד דקה כמו פודרה, הם נכנסים בין המולקולות של הסבון שנוצרות, ובכך הן סופקות את המים ולוגדות את המים שבתוך הסבון, בזמן שימוש בסבון, כמו ברייר, כמו גבול, בין המים לסבון עצמו, וחוץ מזה שהם ממצקים את הסבון, התוספות האלה, הקמחים, הם עושים את הסבון נעים יותר לאור וממס לאט יותר. קטגוריה מספר 2 זה חימרים, חימרים אבקות. חימרים גם הם סופגים מים, סופחים מים, ובכך הם עושים סבון מוצק יותר, נגמר לאט יותר. וקטגוריה מספר 3 זה מלח. כן, מלח שולחן, נטרן כלוריד, הוא ממצק, הוא כמו מגנט, כמו תוספת של קשר בין מולקולות של סבון החדשות שנוצרות, וזה חומר גלם זול וזמין, ולא מלח הימלאיה, כי במלח הימלאיה יש עוד מלחים חוץ מנטרן כלוריד, במלח של ים המלח יש עוד מגנזיום, סולפור וכל מיני דברים אחרים, אנחנו מדברים על מלח שולחן רגיל, הכי פשוט, וגם מלח נוסף זה סודיום לקטט. סודיום לקטט למעשה זה מלח נוזלי, זה מלח שהמיסו אותו במים, זה נטרן לקטט, סודיום לקטט, נטרן סודיום זה אותו דבר, והוא יקר יותר, זה חומר גלמי, יקר יותר, הוא מכיל מים, אם אנחנו נזהרים עם המים בסבונים, אז זה יכול להביא לנו קצת אתגר, צריך לקחת בחשבון שאנחנו מוסיפים אקסטרה מים, שאנחנו מוסיפים סודיום לקטט, אז מצד שני, הלקטט, החלק הלקטטי של הסודיום לקטט, הוא מגביר הקצפה. אז פה אנחנו גם כן אוהבים את החומר הזה, ואנחנו משתמשים בו, אם אנחנו יכולים, אם הוא זמין לנו, יש לנו גישה אליו. בכל מקרה, כמה מוסיפים מהתוספות האלה? בדרך כלל זה 1-2% ממשקל השמנים. זאת אומרת, אם בבת שלי יש קילו של שמנים, אני מוסיפה בין 10 ל-20 גרם של מלח. מלח רגיל, מלח שולחן, תכונה שלו הורדת הקצפה. בגלל זה אני אלך לכיוון של 1.5-1, אני לא אלך על 2. ואם זה סודיום לקטט, אז אפשר להוסיף 2% ממנו, זאת אומרת 20 גרם. רק לקחת בחשבון שזה אקסטרה מים, ואולי קצת לפצץ במים במתכון. אז אם אנחנו ניקח בחשבון שאנחנו יכולים גם לשנות את היחסים של חומצות שומן, להשתמש יותר בחמאות ובשמנים קשים בסבונים, להוסיף את התוספים הנכונים, לגרום לסבון לעבור שלב ג'ל, זאת אומרת להכניס אותו לסביבה טרמית מבוקרת אחרי מזיגה, הסבון שלנו יהיה נמשך הרבה יותר זמן. ולגבי סעיף מספר 3, שזה השימוש בסבון, השימוש נכון בסבון יותר נכון ככה, אני עושה בסרטון נפרד, וזה יהיה שורט, ותאמינו לי שהצילום והעריכה של שורט לוקח הרבה יותר זמן והשקעה מסרטון פרונטלי כזה רגיל. אז תודה רבה על הצפייה. אם יש לכם עוד שאלות ורעיונות תוסיפו לי, אני אעשה סרטון יותר מעודכן, happy shopping, מה שאומרים, סבלנות שמחה, וביי בינתיים. ניפגש בסרטונים הבאים.